לנצח את היצר הרע, רבותיי, זה הניצחון הכי גדול בעולם. זה מישהו שהוא מלומד מלחמה, והוא לא יושן אפילו רגע. הוא לא נח. הוא לא שוקט. הוא לא נרגע. הוא ירדוף אותך עד חורמה. עד שהוא לא ישיג את מה שהוא רוצה, הוא לא ירגע. אתה ישן לו והוא ער לך. אותה אנשים לא מבינים שהיצר הרע כל הזמן רודף אותם. ולפעמים אדם אומר, אני רוצה. זה לא אתה רוצה, זה היצר הרע שלך רוצה. אתה לא רוצה. יהודי לא רוצה רע. יהודי רוצה טוב. יהודי רוצה לקיים מצוות. יהודי שאומר, אני לא רוצה להניח תפילין. משקר. אין דבר כזה שיהודי לא רוצה להניח תפילין. אין דבר כזה יהודי לא רוצה לאכול מצה בליל הסדר. לשם מצווה. אין דבר כזה יהודי שלא רוצה לשמוע שופר בראש השנה. אין דבר כזה. יהודי רוצה לקיים מצוות. אז איך זה שהוא אומר לך אני לא רוצה? בואו תשמעו, שמעתם פעם על כפייה דתית? בואו תשמעו על כפייה דתית מפחידה. הרמב״ם אומר, כך נפסק להלכה, הרמב״ם אומר שאם אדם בא, אם יש בדין היום מהסנהדרין, ואומרים לו, תניח תפילין. לא רוצה להניח תפילין. מה זה? לא רוצה להניח תפילין? בוא, בוא. בוא, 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 בוא. בוא מותק, בוא. לוקחים אותו לבית הדין, ונותנים לו מכות. לוקחים רוחד רצועה של עגל ושל חמור, ומחלעים אותו. אתה מניח תפילין או לא? לא! איי! לא! איי! לא! מקים אותו עד שיומר רוצה אני. עד שצצה נפשו, שמעתם את המושג? עד שימות. שואל הרמב״ם, אני לא מבין, איך זה יכול להיות שמקים את הצצה נפשו? מה, התורה מקיימים בכוח? יש בחירה. אומר הרמב״ם, תקשיבו טוב, רבותיי. אומר הרמב״ם, היהודי רוצה. מי שלא רוצה זה היצר הרע שלו. אחרי שמקים אותו, היצר הרע הולך, ואז הוא אומר, רוצה אני. כי אני האמיתי שלו כן רוצה לקיים מצוות.